שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ואיתנו היום הדוקטור אלוף משנה משה אלעד, שהוא מרצה וחוקר במכללה האקדמית גליל מערבי, ותחומי המחקר שלו, קודם כל ארץ ישראל, תולדותיה והוויות שונות שקשורות בארץ ישראל, ובהרחבה המזרח התיכון כולו. שלום לך, הדוקטור משה אלעד, ותודה לזמן שהקדשת לנו. שלום. סליחה. בשאלה ראשונה שאני רוצה להעלות בפניך, זו לא כל כך שאלה, אלא משאלה. אני מבקש ממך לזכור, ודרך העיניים שלך לראות את העיניים שלהם, של נקרא לזה אויבינו, למיניהם ולסוגיהם, איך הם מתבוננים במשבר שפוקד את החברה הישראלית, את המחלוקת הגדולה? טוב, זו לא מקשה אחת, קשה לומר שיש שם איזה קו אחד, למרות שברוב המקומות העיתונות היא עיתונות מגויסת. הייתי אומר שיש יותר מניואנס אחד. אני אגדיר זאת כך. יש קבוצה שמדברת עלינו כגוף דמוקרטי, היא הקבוצה הקטנה יותר, ומציעה לא להתלהם יותר מדי, כי ככה זה בדמוקרטיה. יש קבוצה שנייה שהיא יותר גדולה, שטוענת, רבותיי, כור ההיתוך הישראלי-יהודי, שדובר עליו הרבה מאוד שנים, שהוא מוצלח, והנה הוא כבר מגיע לשנתו ה-80, הכור הזה עומד לנפוח את נשמתו, והיהודים כנראה יצטרכו להתפזר אל מקומות מוצאם הקודמים. והגוף השלישי, או הזרם השלישי של העיתונות, או תקשורת בכלל, מדבר יותר לעומק, נכנס יותר לקרביים, מתאר מה קורה בצבא, מדבר על הסרבנות, מדבר על חיל האוויר, מדבר על ניואנסים שונים בתוך החברה הישראלית, תוך ציטוטים של כל מיני, מה שנקרא, קברניטים, החל באולמרט, בדן חלוץ, חולדאי, ידלין, כל מי שאמר בחודשיים האחרונים איזו אמירה קונטרוברסלית, דע לך שהיא מצוטטת במקום הזה. כלומר, מה שאתה אומר, שהם ממש מחפשים כחלק מהפרופגנדה, אם כך, את אותם אישים גדולים ורובם אנשי צבא, נקבת בשמות של כולם אנשי צבא, ואומרים מן הסתם... אולמרט לא, אבל לא משתווה. בבקשה? אולמרט לא כל כך איש צבא, אבל זה בסדר. אבל ראש הממשלה הוא גם איש צבא וכולי, וחוץ מזה הוא גם עשה קורס קצינים, אני רוצה להזכיר לך בקיצור. הם לא מצטטים אנשי כלכלה, אני מסכים איתך. אוקיי, והם למדים מזה שאנחנו מגיעים אל קיצנו. כן, זה כנראה בחלק, אני אומר עוד פעם, יש שם, זה לא מקשה אחת, אני מדגיש, קבוצה מסוימת טוענת, זאת שאוהבת אולי לומר, אמרנו לכם, זו המתלהמת יותר, זו שבאה עכשיו חשבון בתוך החברה עם אלה שלא האמינו כביכול, אפילו נסראללה, אתה מכיר את התנועת אצבע שלו הזאת, אמרתי לכם שהיא מופיעה, הוא היום ממש חוגג באופוריה ארסית, שקשה לצפייה אצל יהודים וישראלים, אבל הוא עושה את זה ברוב הנאה, ואומר, רבותיי, רק סבלנות, אמרתי לכם, שנת 2000, אמרתי את חזון קורי העכביש שלי, בבקשה, לקח קצת זמן וזה מתקיים. יש עוד אנשים כמוהו, ויש גם אנשים שמפתיעים. למשל, אחד מהם לקח את זה לכיוון אחר, לכיוון שלהם, אמר משהו כמו, אתם רואים שיש מה שנקרא חשש משלטון דת, אז תראו מה קורה. רוצה לומר, אם אתם חושבים גם אצלנו להכניס את החמאס, ג'יהאד איסלאמי, אז תראו, זה גם עלול לבוא אלינו באיזשהו שלב. זו הייתה בהחלט תגובה מעניינת שלא צפיתי אותה, אני מודה, והיא נאמרה על ידי אחד הפרשנים. כשאתה מדבר על הצדיק הנודע, נסראללה, בא לי להגיד, ואתה נסראללה, חכה, מה אנחנו עוד נעשה לך בהמשך הדרך, ולא רק בגלל מילותיך אלה. אבל
מי אני שאני אגיד לנסראללה דברים מסוג זה, הוא בטח גם לא יתייחס, אבל אולי זה בכל זאת יגיע אליו. אוקיי. שמע, אני רוצה לבחון איתך את הסוגיה דרך התקשורת, או דרך ביטויים של פוליטיקאים. האם בסופו של דבר זה פוגע בביטחון שלנו? כלומר, מעלה את רב תעוזתם באומרם לעצמם? זהו הרגע שאנחנו צריכים לפעול, ומי יודע, אולי זה מחכה לנו מאחורי הכותל. טוב, אתה נכנס פה לסוגיה שהיא סופר אקטואלית. רק ביומיים האחרונים מדברים על זה עד כמה המשבר בישראל משפיע בעקבות כמה וכמה, אני לא רוצה לעבור עבירה צנזורלית, אבל יש פה, מדובר פה על אירועים שמכניסים את ישראל קצת ללחץ בימים האחרונים. כן, יש מידה מסוימת, אני אומר, זה לא שהם כבר מכינים מטוסים וטילים, לא. אבל במידה מסוימת יש כאן אמירה, רבותיי, ישראל נחלשת מאוד, והראיה היא נחלשת כי טייסיה מדברים על זה שהם לא יופיעו ביום פקודה, אנשי המילואימניקים אומרים שהם לא יופיעו תחת מה שהם מכונים דיקטטורה, ולכן כדאי לנו לנצל את זה. אבל מצד שני, איך שאני מפרש את מרבית התקשורת, היא לא ממהרת לומר זאת. אני כבר לא מדבר על אלה שהם קצת יותר ריאליים ואומרים, רבותיי, מה אתם רוצים? ככה זה בדמוקרטיה, יש ביצועים כאלה ואחרים. יש כאלה, או הייתי אומר, החלק הארי מדבר על כך, שאנחנו צריכים להמתין ולצפות לאן זה הולך. מבחינתם, הם טוענים שזו רק ראשיתה, להבדיל מאחרים שאומרים הגענו ליום הדין, אחרים, הרוב אומר לא, זה בהחלט ראשיתה של התופעה, בואו נמתין ונראה לאן זה הולך. חבל שהם לא מקשיבים לדן שפטן, למשל, אתה מכיר אותו, שיש לו תיאוריה מרתקת. זה גם אופייני לאישיותו, ולצורת חשיבתו, הייתי אומר האורגינלית, הוא בא ואומר, רבותיי, מאוד מאוד לא מבדיל אותי שום דבר, לא מבהיל אותי שום דבר, אני גם לא מתרגש, להפך, אני רואה בזה דבר בריא וטוב. ואז אני שואל אותו, תגיד לי, מה כל כך בריא וטוב בזה? פה על יד השולחן הזה הוא גם אמר זאת. ואז הוא אומר, מה פירוש? יש כאן שתי קבוצות שרצות, מתקוטטות ומתנגשות, מתנגחות ביניהן על השלטון ועל הכוח, וזה תהליך דמוקרטי בריא, שתי קבוצות רבות, קבוצה אחת נצח, ונגמר העניין. כך דרכו של עולם ושל הדמוקרטיה. תגובתך, כאלה קולות אין שם, נכון? לא, ממש לא, תראה. טוב, דן שפטן, אני מכיר את דעותיו, ומדי פעם יש לו דברים מעניינים מאוד. בקטע הזה אני לא מסכים, אני חושב זה משפיע ברמה של אפקט מצטבר. אם אנחנו לא נפתור את הבעיות בתוכנו בתקופה הקרובה, בהחלט זה יכול להביא למחשבות זדון בקרב אי אלו מנהיגים בצד, ורוצה לומר, צריכה להיות הרתעה. ישראל נמצאת בתוך סבך של מדינות שחלקן אדישות אלינו, חלקן אפילו אלה בהסכם שלום, לא הייתי מגדיר אותם כידידותינו האהובות ביותר, ובוודאי לא האויבות שלנו שאין לנו איתם שום שיג ושיח. כל הקבוצה הזאת, היכולת שלנו לעשות אותם, קצת, להגיע אותם, היא במה שמכונה בערבית קוות אל-רדע, ואומר כוח ההרתעה של ישראל שקיים לשמחתנו הרבה מאוד שנים, כחלק ממנו זו אותה יכולת שלנו להיראות, להיראות כלפי חוץ, חזקים, בריאים, טובים, ולא כאלה חלשלושים שהטייסים שלהם, המילואים שלהם, מאיימים לסרב. זה לא עושה לנו טוב, אבל בוא ניתן לזמן, אנחנו עוד לא שם לדעתי.